לפני שנכנס לסמכסדה אצל הרבה וכל התיאור של סמכסדה אצל הרבה זה פברינגן לקובד וב תשרי וכדאי, כדאי לדבר קצת על הרבי צמחנה, אני לא הכרתי את הרבי צמחנה. אבל יש משהו מאוד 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 מעניין. אני לא זה קצת חידוש אולי קשה קצת להגיד את זה אבל אני חושב שחייבים לפחות לחשוב על זה זה ככה אני רוצה לדעת אם יש מישהו שנמצא כאן שמכיר את השם משפחה של האבא של האבא של הצמח צדק כולם יודעים שקראו לו שלום שחר מה היה השם משפחה? אל צ'ולו כן אבל זה לא שם שמוכר אל צ'ולו שתיים שלוש אולי יודעים מזה ואם קוראים את האיגרס פיידש של הצמח צדק, איגרס קדש של האלטר רבי, רואים את זה. אבל צריכים לדעת את זה, כי הצמח צדק קראו לו שני עשר. הוא היה הראשון של שני עשר. משהו ממש נפלא, ואין הסבל הזה, שהצמח צדק, בנו בחורו, הוא קרא אחרי אבא שלו. וקרא לו ברוך שלום ברוך אחרי אבא של האלטר רבי ושלום אחרי אבא שלום אבל שחנה לא מופיע בלובביץ' הרבי רשב קראו לו שלום ודוב שלום אחרי אבא של הצמח צדק ודוב אחרי מיטל רבי אבל לא שחנה השם הזה שלום שחנה לא הגיע ללובביץ' וזה פלא גדול. לא רק זה. האבא של הצמח צדק התאלמן כשהוא היה מאוד צעיר. אז הוא התחתן. האם מישהו יודע מי הייתה אשתו השנייה? זיווג שני? מישהו יודע? זה היה ביתו של רב שלמה קלינה. ונולדנו שתי בנות והצמח צדק היה בקשר איתם והם היו חצי אחותם אחיות שלו אבל אף אחד לא מכיר את זה אז קצת מוזר שאבא של אחד מהרבנו נשיאנו אנחנו יודעים מאוד מאוד קצת עליו זה רק היסטוריה ואם הוא התחתן עם ביתו של האלטר רבי, ולא סתם ביתו, אלא בעלת מסירות נפש ממש בשביל כל חסיד חב"ד, רבי צנדוויר אליה. אז הוא היה צריך גם להיות בן אדם חשוב, שלום שחנה. לא שומעים עליו, כמעט לא יודעים שום דבר, אין תורה ממנו, והצמח צדק מעצמו לא עשה, כנראה לא עשה שטורים מזה. ועכשיו יש רק עוד רבי אחד של כל רבי סיינו נשיאנו, שהוא לא היה בן של האדמו"ר הקודם, אלא חותן. חתן, לא חותן, חתן. זה הרבי.
אצל הרבה. הרבה הכניס את שני ההורים שלו להשולחן הראשי של חב"ד. גם לוי יצחק וגם הרבה צמחן. לא היה בוב תשרי שהרבה לא התמעד. לא היה חוף אוב שהרבה לא התמעד. אבל חוב דל פייבס לא כל השנים. טס כיסלב לא כל השנים. י"ג ניסן של הצמח צדק לא כל השנים. י"ג תשרי של הרבה מהרש לא כל השנים. בייז ניסן, הרבה אף פעם לא התוועד בבייז ניסן. בייז ניסן לא יכול להיות בשבס. יכול להיות ביום שישי, יכול להיות ביום ראשון, אבל לא בשבס. ואף פעם לא הייתה פברנגר אפילו שנה אחת בבייז ניסן. פלא, אבל באמת לא היה. י"ד שבט, משהו אחר. יוצמד זה כבר דור השביעי ומשהו אחר. אבל כל היורצייטים של כל הרבים לא דווקא הייתה פדרנו. אבל בוא תשרי בחוף עוד? לא החסיר אפילו אחר. לא רק זה. וזה החידוש של היום, אנחנו מדברים על רש"י. הרבה המשיך, הרבה עשה את גילה את התורה של רש"י ככה, ופשטוס בשביל אמא שלו. היה כל השנה, יש כאלו שעולים לתורה בכל פי איזה תורה, או אפילו קוראים בתורה בכל שנה סבינו זכמנו לצלם. יש כאלו רב תורה, ויש כאלו שמלמדים תורה. כל שבת ושבת, הרבה עשה את זה. כפש, הרב אף פעם לא אמר שמלמד רש"י לכבוד או לזיכרונה של רבי שמחן. אף פעם לא קישר את זה, אבל זה היה בפשטוס. והרבי המשיך לעשות את זה עד שהרבי הפסיק את כל הסדר. ומה עוד עשה הרב בפברנגר של שבת? לקוטה לוי יצחק מאבא שלו. וכשהגיע זמן קיץ, הרב דיבר על משנה של פרקי אובויס, כמו אבא ואמא, ורמב"ם. הרב היה יכול לקחת את המשך סמך בו והמשך עין בייז לדבר על זה כל שבת ושבת. הרב היה יכול לקחת את הדרך מצוי סכר, אבל הרב רק עשה לנו בעיניים שאבא ואימא שלו הם מאוד מאוד חשובים לכל חסידי חב"ד. ולכן כשמגיע תשרי וחוף אוב הם לא סתם ימים. לומדים משניות כמו שלומדים בגימל תמוז או בי"ד שבט. וצריכים לקחת את זה קצת ברצינות. אני לוחם מלחמת השם, ואני משתדל בכל מקום שאני נמצא, או בכל וואטסאפ, קבוצה, שלא יקראו את אבא של הרבה בשם רב לייביק. לייביק, אנחנו קוראים לילדים שלנו לייביק. רב לוי יצחק, קצת יותר כבוד. אני יודע שקראו לו, אלה שהכירו אותו, קראו לו רב לוי יצחק לייביק, או רב לייביק. אבל הוא לא היה עוד רב. רב יואל, רב פיניה, רב מנדל, רב לייביק. הוא היה משהו אחר. אני לא מדבר רק על זה שהוא היה צדיק וקודש וכבי קדוש, אז קוראים לו. אני לא מדבר על זה. אני מדבר רק על הזכות שהוא הביא את הרב לעולם הזה. ובחוף אופטור של למטס, הרב אמר אז שהוא למד דרכיו ללימוד מאבא שלו. אז זה חשוב לנו לחשוב, לפני שמדברים על ההורים של הרבה,
איך שהרב הכניס אותם פשוט בכל שבת כשהיה פבריק. וזה משהו מאוד מאוד מיוחד, ואני חושב שזה מאוד מחובב עליהם. בדור השבי זה משפחת בישרם בשבילנו גם כן. הם גם חלק מזה. ואם יש מישהו שהיה חופו בעמתה, אני הייתי לפני 5 שנים, ב-75, אתם תדעו שזה משהו מיוחד. ואני מגיע לפה כמעט בכל חודש. אני משתדל לבקר אצל ברויל. כמעט בכל חודש. ולינד בשנה הזו יהיה בכל חודש. אבל אף פעם אני אפילו אני במהר ממהר מאוד. אני לא הולך מהאויל עד שאני מבקר אצל האמא של הרב, הרב צמחה לגמרי. גם הרב. גם. הרב עשה את זה בכל פעם שהרב הלך לאויל, אחרי שהרב סיים את עבודתו הקדושה באויל, אז הרב היה מבקר אצל האמא שלו. ובכל יום ויום, כשהיא הייתה בחיים, ביחד עם הרב 17 שנה, הרב הלך לבקר אותו, או היא הלכה, היא הגיעה לבית הכנסת, ל-770, בכל יום ויום כפשוטו ממש. לא עבר יום שהרב לא ראה את אמא שלו. ולכן זה מאוד חשוב שמגיע וופטישי שישים שונה לחשוב. הם לא רבז, העודים של הרב הם בפרש לא אדמו, לא חלק נשיאי חב"ד, אבל מקום מאוד מכובד וחשוב צריך להיות לנו, להורים של הרב. רב לוי יצחוק. רב לוי יצחוק. זה דבר קטן, אבל מלא קצת יותר כובד להורים של הרב. בחיים. ועכשיו נדבר על שמחת תורה אצל הרב. בחיים. Ay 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 Yeah.
חיים, לא חיים. Suche Stelle. Excel 11. אפשר פשוט לשבת פה כל הלילה לדבר על זה, וכל מה שנדבר לא יספיק, כי אלו היו ימים על כל השנה כולה. כמו שאומרים, ראש השנה זה ראש השנה לתחילת השנה, סופסטייל זה היה ראש השנה שלנו. אבל משהו אפשר. בחג הסוכס עד פעם של למד ועד בכלל, הרב היה מתוועד ביום השני של סוכס, בתוך הסוכס. כשהיה פברנגן רגיל, הרב היה נטל ידיים, כמו שהרב עשה בכל חג. בראש השנה, ביום בייס לראש השנה, הרב נטל ידיים לפני שקיע, וממשיך את הפברנגן לתוך הלילה. גם בשמחת תורה, וגם באחר של פסח, משיח סודה, וגם ביום שני של חג השבועות. וגם הרב היה עושה את זה גם ביום בייס לחג הסוכות. בטוב של למד, הדחיפות היו כל כך חזקות בתוך הסוכר, כי זה לא היה רגיל. כל אחד שהיה לו מקום קבוע, מקום בפברנגן, כשהגיע לסוכר זה היה בלתי רגיל. אז היו דחיפות ולא היה מספיק מקום. עכשיו הסוכה הגדולה בחוצר של 770 יש לו מה בטון, אפשר ללכת, עושים שם חופש, זה בטוב של למד היה שם טיט, היה כמו בשדה שם. וכשירד גשם היה בושת, היו בעיות גדולות. ובטוב של למד, הקהל פה היה הרבה יותר גדול, והשולחן של הרבי, היו כל כך דחיפות חזקות, אז השולחן נשבר. השולחן של הפברנגן של הרבי נשבר, אחד מהעמודים, אחד מהרגליים, נפל על הרגל של הרב מרלו, על הבשל, וזה פשוט הזיק לו את הרגל שש חדשים. הוא היה איך קוראים לזה? מרבס? גבס, עם זה, עם קביים, מכל מיני דברים כאלו. אז הרב אמר, זה סכנת נפשות, והוא מפסיק להתוועד בסוכות, בתוך הסוכות. רק טוב של למד אלו, זיק נענש, נכנסו לרב ביום א' לחג הסוכות, ואמרו לרב שהפכות המימה. אז הרב הסכים שיגיע לליל בייס לחג הסוכות אחרי מימה, ויגיד מימה. המימה הללו, את השם כל גוי, טוב של למד אלו, הרב אמר אז. טוב של למד אלו היה שנה מאוד מאוד מיוחדת, בליל שמחת תורה, כפי שאמרתי לפני כן, בליל שמחת תורה, היו גילויים מאוד נעלים, הרבי הקים האום של יהודים. כל אחד ואחד שבין זה היה ברוסיה, זה היה בגרוזיה, זה היה במארץ ישראל, זה מאירופה, זה היה אום שכולם יכריזו שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, לאילום בוי.
ליל שמחסל למדלת היה משהו, מה שאני אומר זה ממש על המזלג, טיפה. אבל זהו, למד בייז לא היה שום דבר, למד גימל, למד אלה, למד אלה, למד אלה, למד אלה, לא היה שום דבר. הסוכס היה אחד מהחגים שידעו שאין שום דבר אצל הרבי חוץ מזה ש... שיש חג ואפשר לזכות לעשות ברוכה על הדל המילים של הרבי. וזהו, אבל היו תפילות וזהו. אז היה פה, בקרב הייץ, היה פה מאוד שטיל. היה מאוד שקט, שקטה, ככה. אז כולם, הרבה נסעו מפה כדי קצת חופש, קצת להרים וזה. והתחילו לחזור בחול המועד. בימים ראשון בחול המועד פתאום הכל היו יותר גדולים. עד שהגיע השעד הרב. בימי הסוכס, כל יום ויום, היינו מברכים על הלולב של הרב. ובשנות הלמדים, שנות הממים המוקדמים, ביום ראשון ושני היו שורות ארוכות. היינו יכולים לחכות שעה, שעה וחצי. אבל בימי חול המועד, הרבה מהאנש מפה, מקרן הייץ, היו בעבודה. הרב היה מגיע ב-9 בבוקר, ובעשר היה תפילה. ב-9 בבוקר, ואם אני עובד שם בארץ, במקום אני כבר בעבודה. אז לא היה פה קהל גדול, אני זוכר בתשמן, ממלף, לא, אולי לא ממלף, אפילו ממבייס, היו ימים בכל המועד שרמי הלק הגיע מיד בהתחלת התפילה. היא לא היה שורה לחכות על הלולב של הרב. אבל לא השען הרב. והשען הרב הגיע לפה אלפים. היו כאלו שהגיעו רק בשביל שמחתר. היו מגיעים השען הרב ויוצאים באיסור חג. מכל מיני מקומות בעולם, אפילו ממקומות מרחקים באוסטרליה, בדרום אפריקה. היו מגיעים רק לימים הללו. אז כשהגיע השען הרב, איך השורה היה. השורה הכי גדולה זה הלולב. זו הייתה בעיה גדולה, כי אחרי תפילה היו יכולים לחכות קצת, וגם היו נותנים את הארבע מילים, אחרי האנשים, היו נותנים את הארבע מילים של הרב גם לאנשים, ביום, רק ביום שען רב. וגם הייתה שורה לקחת לקח מהרב בשען רב. אז היה בלגן גדול, ואנחנו היינו צריכים לרקוד כל הלילה גם כן, שען הרב. אז כבר בשען הרב התחיל הכאוס. הרב היה יורד בשען הרב לתפילה ב-10 בבוקר, כבר ב-12 או משהו, הרב היה יוצא. ואז הייתה שורה בשביל הלולה, בשביל האנשים שלא הספיקו להגיע לפני התפילה. הייתה שורה בשביל הלולוב של הנשים. גם הייתה שורה בשביל הלקח שהרבי היה מחלק גם בערב יום כיפור וגם בישען הרב. וב-770, תוך כדי 10 דקות שהרבי יצא, היו סוגרים את האורות, מחבים את האורות, שכולם יצאו, ואף אחד לא יכול להתפלל בלי סודו בשען הרב. יש כל השיינוס שם, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מכיר את השיינוס. אז היו צריכים לצאת, וכשלא יצאו, הם היו שמים ברמקו מוזיקה מניחוח. אז מאוד מאוד חזק, שכולם יצאו, יצאו, תצאו, תצאו. ואחרי כמה דקות סגרו ונעלו את הדלתות, רק כמה וכמה היו שם למטה, בבית מדרש למטה. מה עשו? הגיעו את כל הגויים האלו שמנקים.
והוציאו את כל הישיינס, הכל, היו הרימות של הישיינס, אלט. היו מציעים את זה, ואז היו מציעים את כל הספסלים, כל הספסלים של 770, לפני הבימה ולאחר הבימה, הכל היה יוצא. בחוץ, איפה שהיו שורות של אנשים, אנשים, ללולו וחלק כחול זה, גם שם היו ערימות, ערימות של ספסלים, הספסלים הגדולים שם, שכולם הוציאו מבית מדרש. ואז היו כאלו שידעו קצת לעבוד עם הידיים, והיו בונים את ה-770, את הבית מדרש למטה, באופן שונה שרק היה שייך לשמחת תורה. קודם כל, היו בונים את החס. כולם יודעים את החס ואת השביל. זה היה בימה של הרב. הבימה עדיין עומדת שם. הבימה זה משלוש או ארבע חלקים. היו מוציאים חלק אחד מהבימה, וזיק נענה שהיו עומדים שם בפינה הזו. אז הרב רק, הבימה של הרב רק היה שניים או שלוש חלקים. מהמקום של הרב, מהבימה, עד אמצע בית הכנסת, איפה שהרב היה צריך ללכת להקופס, והקופס נמצא אצל הבימה, איפה שהרב היה הולך להקופס, היו בונים שביל מיוחד עם שולחנות של ברזל, והיו סוגרים את זה עם שלשלאות ככה, עם, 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 עם נעולים וזה, כי האוילם היה כל כך גדול, אז אי אפשר היה, אפילו השולחנות היו נשברים מיד, אפילו מברזל היו, ראינו איך אלו שעמדו בשורה הראשונה אצל השביל ואצל האחר, מיד קרוב לרבי, איפה שהרבי רוקד בקופס, היו עומדים ככה. היו עומדים בשולחן, ופנים שלהם רואים, היו דחיפות על השולחן, כולם היו קרים, גם בתקיעס וגם בקופס. אלו שעמדו אצל השולחן, פעם הייתי במקווה וראיתי איך הבן שלי, היה לו ככה פס גדול בבטן שלו. שאלתי אותו, מה קרה? הכל בסדר. הוא אמר, לא, זה מת כיס, שכחתי להביא את הכלים. זה ממש, זה לא הגזמה, זה ממש, ממש ככה. זה לא היה דחיפות. דחיפות היו קצת פה ושם, אבל זה לא היה דחיפות, היה פשוט עולם כל כך גדול, אז כולם ככה. אז היו צריכים לבנות בניין שכשהרבא הולך להקוף, הרבא היה הולך מאוד לאט לאט. כשהרבא היה הולך, הרבא היה הולך מהר מהר, כמו המתכל. אבל כשהגיע הקופס, הרבא היה עם הספר תורה, הרבא הלך מעט, לאט, לאט. וכולם, וכולם שעמדו בסמיכות מקום, השתדלו לגעת בספר תורה בידי קודשו של הרבא, והרבא היה מסתכל על כולם בכמין אור כזה, זה אי אפשר לתאר, כמו מלך בסוד ממש. הרבא היה זורם ברכות לכל הכיוונים. היו כאלו שממש במסירת נפש עמדו שם כי היה להם בעיות גדולות, והרב היה מחלק ברכות אז בשביל הזה. הקופונים היו בונים את השביל הזה, ואז באמצע בית הכנסת היה חס. זה באמת לא היה חס, כי זה היה סגור מכל הכיוונים. היה סגור. אבל זה היה בצורה חס, ואז נכנס קצת לתוך השביל. והיו מרימים מהבימה את הבימה בעצמו, ושמים את זה בתוך החס הזה.
והבימה, שולחן הקריאה, הוציאו. לא הוציאו, זה היה עמד בצד, ואלו עמדו כמה בפירמידות, בנו כאילו פירמידות בתוך הבימה הזה. הבימה, שולחן הקריאה, זה השולחן, וגם יש בימה איפה שעולים. כל הבימה איפה שעולים, לקחו מאמצע בית הכנסת, היה רק השולחן, עמד שם. ומן ווב הוסיפו שבתוך החס יהיה קצת במה מכמה סנטימטרים, אולי 5-6 סנטימטרים, שהרבה עלה לתוך החס, קצת. ובתופשין נון בנו בימה גדולה וגבוהה, והרבה רקד על הבימה הגדולה הזאת. נון נונה אז כל זה לקח הרבה זמן, ולא רצו שאלו יסתובבו שם, כי כולם חיכו למקומות שלהם. הרבה היו כותבים במקומות שלהם, היו כותבים שמותיהם. 770 למטה יש פאנלים כאלו ש ככה, זה רגל ברגל, אני לא יודע איך, בישראל משתמשים לא ברגלים אלא בסנטימטרים ומיטרים וקילומטרים, אבל פה לא יודעים מזה, זה רגל, אפוס, רגל ברגל, וכל אחד היה לו מקום שלו ככה, והיו כותבים את השם כדי שזה המקום שלי, זה המקום שלי. סמוך לזמן שקיע, היו פותחים את הדלתות. בזמן הזה, לפני זמן הזה, הכניסו כמה בחורים שבנו לעצמם מקומות עד הווי בשום. הפירמידות היו לכל אורך הבית הכנסת. אפילו הפירמידה, איפה שעכשיו זה מקום שהרבי יצא בנון גימול נון דלת, אבל הפירמידה הזה היה בנוי שם כל השנה. אז עד שם היו מקומות ככה. ספסל, שולחן, ספסל על השולחן, עוד שולחן ועוד ספסל על, עד הווי בשולחן. וככה היה כל אורך ה-770. זו הייתה בעיה פה, כי הרבה היה הולך לעקוף הראשונה ועקוף השביעית. הרבה היה הולך לספר תורה ורוקד באמצע בית הכנסת. אבל בחמש הקפות האחרות, הקוף הבייז, גימול, דלת, היי ובוב, הרבה עמד במקומו, במזרח של, של, של השוק. ומשם הרבה היה מלהיב את המגונים וכל הגילויים שם. אז איפה עומדים? באמצע? או אצל הרבה שם במזרח? זו היה בעצם, אז המקום הכי יפה היה באמצע, באמצע הבימה, זה המקום של הרבה, זה המקום איפה שאני הייתי. אז יש, הוא למעלה, אז יש אפשרות לראות בקרוב בשני מקומות. הקפונים, כמה דקות לפני ליספנשן או לפני שקיע, היו פותחים את הדלתות והגיעו אלפי אנשים. תנחשו איך שכולם רצים למטה, אבל כולם רצים, איזה כאוס. בתוך חמש דקות אלפי אנשים הגיעו, כיפשו אותו לשמיני עצרת בערב. ומיידיב היה בכל שנה בשבע, אולי יכול להיות שבשנים הללו, כמו אלו,
שאנחנו נמצאים כמה, עמוק לתוך אוקטובר, אז אולי היה רבע לשבע. אבל שבע, בדרך כלל שבע היה הזמן למיילים. הן בשמין הצלס והן בשמחסטיין. והיה צעקות, וזה היה, לפני חמש דקות היה פה, הכל היה שתיקה. פתאום, וואו. ותוך חצי שעה מגיע הרב למיילים. בשנים הראשונות, עד, אני חושב אולי באמצע הממן, כשלא סגרו, כשלא נעלו את הדלתות, אז כולם התחילו להגיע בשמיני הצלס, לקראת שמיני הצלס. היו פותחים בריקוד, הריקוד היה הולך מהאורן קודש עד להדלת האחורנית בספר צבני. ריקוד עיגול כזה לכל אורך הבית מדרש. היה משהו מאוד מאוד מיוחד. לפני שנה בגיל, זה היה בתור הכנה. והשמיעו כל מיני ניגונים. והיה שמחה גדולה, וזה לא רק היה שמחה, זה היה anticipation, אומרים באנגלית. מחכים למשהו מיוחד. היה כזה אנרגיה ככה, שכולם היו ככה, מחכים למלך. ממש הרגשנו. עכשיו מגיע השיא של כל השנה. ככה זה היה ממש הרגשה אצל כל אחד ואחד. רובנו פשוט עמדו ורקדו, או הלכו בעיגול. ואחרים היו קצת עצבנים על המקום, לא מקום, איפה הקופסה שלי, איפה הפינה שלי. אבל רובם היו כבר באמצע השמחה. כשרבי הגיע למיילים, כל השור עמד וזעק וצעק, הניגון. בדרך כלל, כמעט בכל השנים, היו שרים כשרבי נכנס למיילים, וגם לקופס היו שרים, איי, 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 ככה, הניגון הזה. מאמצע הלמדים, עד שנסעתי לשליחס בתוף של נון. אז זה היה הניגון כשרבי הגיע. אבל כבר שרו את זה הרבה זמן לפני. הרבה הגיע למיילף, והרבה עם הסידור, הרבה היה שם את הסידור על השולחן ככה, הוא מסתובב ועומד ולוקד, מיד, לפני מיילף. זה היה פשוט בכל שנה. הרבה לא הלך להתפלל עד שהרבה הלהיב את השירה. שרו את זה לפחות שלוש פעמים, חזרו, איי, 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 איי. והרבה היה עושה מחיאות כפיים, או עם היד, או עם שני ידיים, וראו על הרבה את השמחסטיין, כבר בשמיני הצלס. היו שנים שבשמיני הצלס הייתה יותר, הרבה יותר. טוב שממדלת אחד מהשנים, ששמיני הצלס, השמחה של שמיני הצלס הייתה מאוד מאוד חזק, והניגונים לא שלוש פעמים, אלא שש פעמים, ככה, שוב פעם, שוב פעם, שוב פעם. הרב דיבר על זה, ופברינג של לא שמחה סטייל, טוב שממדלת מהם, שיחה השנייה, והרב אז אמר, הסיפור של האלטר רבה ונפוליון, שכולם ידעו שמי ינצח, היה חילוק דעות בין גדולי ישראל. היו כאלו שרצו שנפוליאון ייקח את רוסיה, אבל האלטר רבה לא רצה. והיה הסכמה שמי שיתחה בשויפה בראש, בתחילה, הוא ינצח. אל תלבא, כשהגיע לתפילה, הוא אמר לכולם, אנחנו לא מתפללים עכשיו, עכשיו אנחנו תוקעים בשיפה. ואל תלבא תקע, וכשהגיע רב שלמה קלינה, שהוא היה בצד נפוליאון, והוא, כשהוא
הגיע לתקיע שפר באמצע התפילה, הוא אמר, איי, אני שומע איך הרבי אומר את זה, איי, דליטווק עוד אישכך. הליטווק זה היה אלטר רבי, הוא תפס את זה כבר. וכולנו יודעים שנפוליון לא ניצח, אלא הוא הפסיד. אז הרבי אמר ככה, אני רואה איך שהעולם צריך וחייב לשמחה, ואני לא רוצה לחכות עד לשמחה שתראה, כי באמס, אצל רבי נשיאנו ראינו רצינות קצת בשמיני עצרת, ולא חס ושלום עצמוס, כאיך שהרבי אמר את זה, אבל יותר רצינות, בשמחה שתראה הייתה מרגלוס מלאה. אבל אני לא רציתי לחכות עד שמחה סטרה, כי העולם צורך שמחה. מילים שמים, כמו שהרבי היה מדבר, ולא שמחה סטרה, משהו מאוד מאוד... אז היה שמיני עצרס, גם בתסמך היה שמיני עצרס, אבל זה היה כל השמחה סטרה, בתסמך. שנס, תסמך בתסמך. מלכפונים, אז הרבי מתפעל על מיילים, הספרנו מיילים, והרבי היה יוצא, והרבה יצאו לעשות קידוש, אי אפשר לעשות קידוש בבית הכנסת. פה אנחנו נמצאים בסוכה, בחוץ לארץ נמצאים בסוכה גם בשמיני עצרת. בלי לישב בסוכה, אבל אנחנו נמצאים בסוכה. אז היו הרבה שיצאו, אני אף פעם לא עשיתי קידוש. אני לא רציתי ללכת ואז הרבי היה מגיע בכל שנה ושנה בלי יוצא מן הכלל בתשע בערב. זאת אומרת שהיה הפסקה של שעתיים כדי להספיק לכולם לעשות קידוש, לאכול. היו כאלו בשקנונאיץ שהיה להם חזוק לעשות קידוש גדול, ולכמה הרבי ציווה להם לעשות את זה. ועד היום הזה הם עושים קידוש בשמיני עצרת בערב, אבל כבר בתשע הרבי יורד לקופס. אז אי אפשר היה לשבת בזה, אבל הרבה ישבו והרבה שתו בתוך חצי שעה, היו הרבה שנכנסו כבר שמחה סטיילדיק בתוך 770. ואז היה עוד ריקוד גדול, איזה ריקוד. לפני הקופס. הרבי הגיע בתשע, עוד פעם, שוב פעם, שאלו את הניגון הזה, והרבי גם היה עם הסידור, הרבי שם את הסידור והיה מסתובב, וזה כך. ואז התחילו את האטורס. אצל חב"ד אנחנו אומרים האטורס שלוש פעמים, אבל היה שינויים בין שמיני עצרת לשמחה סטרה ושמחה סטרה ביום. שמיני עצרת, הרבי היה אומר את הפוסק הראשון, האטורסה, והפוסק האחרון, כי מציין, לכל שלוש פעמים. הרבי היה אומר, האטורסה וכי מציין. בשמחה סטרה בערב, וגם בשמחה סטרה ביום, הרבי היה אומר כל 17 פסוקים של האטורסה, בפעם הראשונה, בפעם השנייה, בשלישית, רק התחילה וסוף. אבל הרבי אמר, כל האטורסה בפעם הראשונה שומעים האטורסה. ואיך שהרבי אמר, כולם מכירים, האטורסה נאס, יש טייפ מהפברגים של ציר משיח, סביטל של משיח. אז שומעים מה אתה רואה, זה בקים מציר. אבל הפסוקים האחרים, ראינו את זה, היה בלגן בשור, היה זעש גדול. אולי בלמדים היו יכולים לשמוע, במ"מים אי אפשר, היה בלגן, היה... אבל הרב היה צועק את הפסוקים, לא רק אומר את זה. הנה הוא אצל הרב, איך הרב היה עומד אצל השטנדר, הרב היה מגביע עצמכם. הנה הוא על הכתפיים, איך שהרב
צועק את הפסוקים. ואיזה נפויס גדלס לבד, כי ויהי לא חש, וככה, וכך, אדירה. ואלו שעמדו מקרוב, יכולים לשמוע כל מילה מאוד מאוד מרשים. אחרי האטה הרייסוס, כל שלוש מהם, הרבי היה מסתובב. אחרי שהרבי אמר, או ברחמים השתי שורות, אחרי כי מציר, הרבי היה מסתובב, הרבי היה מתחיל ניגון. הרבי בעצמו היה מתחיל ניגון. וזה היה לו ניגונים בכל שנה אותם הניגונים. ולמדים היו ניגונים כמו השיר שמחו, פרוזס, ובסוף האתרסה השלישית, זה ברוי הזרחו, כפר האורץ, אז היה ופרצת. ופרצת היה כמעט בכל שנה. כבר באמצע הממים, הרבה היה מתחיל ניגונים אחרים, כמו על הסלע, נגיד. אבל הרבה, כשהרבה שר על הסלע, הרבה לא היה אומר את המילים על הסלע הוך. הרבה היה רק שר את הניגון. הוא קצת שונה. כולם מכירים על הסלע הוך, הוך, ככה מתחיל הניגון. הרבה היה מתחיל את הניגון ככה. איי, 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 איי. אז כולם ידעו, על הסלע, על הסלע. זה היה ניגון מאוד מאוד מחובב. הרבה פשוט אהב את הניגון הזה. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. גם הרבה התחיל את הזול שזה ניגון. אבל אף פעם, בשמחת תרח, בקופונים, עם המילים, זול שזה ניגון. היה, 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 ככה, אבל בלי המילים. ובשנים האחרונים, בתסמך, טוב שממחס, אחרי כל אתה הרסה, היה, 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 ככה, כל שלוש, כל הקופס, ככה. אפילו אחרי בואי זרק וכפרות, היה, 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 אני פעם עשיתי חשבון, בתסמך היה שלוש ימים, כמו בשנה הזאת. עשיתי חשבון שבשלוש הימים, מייצר שמחסי לשבת ברשס, הרבה התחיל, והקופס בפברנגן, היה ארבע פברנגן, והקופס בפברנגן, ואחרי כל של ברוכה, הרבה התחיל את הניגון של הרבה לוי יצחק, איי, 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 22 פעמים. גם הקופס של הרבה, הוא התחיל את הניגון הזה. לא הניגון הרגיל, איי, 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 אלא הניגון של האבא של הרבה. אז זה היה ניגון מאוד מאוד פופולרי ומאוד חשוב אצל הרבה. ודרך אגב, אחרי, בשנת תסמך, כשהרבה הגיע לקופס הראשונה, הרבה היה לוקד עם הרש"ג. וכפי שמדבר, אבל בשנה הזו הוא לא היה, יכול. והוא יצא, הרש"ג יצא, והרבי רקד בעצמו. ובהקופה האלף שרו, איי, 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 אבל היו כאלו שחשבו שהרבי לא התחיל את הניגון הזה, אלא הניגון של אבא שלו, אבל בהקופה השביעית היה מאוד מאוד ברור. הרבי פתאום שאל, איי, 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 וזה, כל הקופס אחר כך, בלילה השנייה, קופס ראשון, קופס שני, הכל היה הניגון הזה. וגם כל השנים אחר כך, בתשע"ב, בתשע"א, בתשע"ב, זה היה הניגון הזה. הניגון של אבא של הרבי. הקופונים, אז אחרי כל אתה הרסה, הרבי היה מסתובב, מהשטן הרב היה פונה להכיר, אבל הרב היה מסתובב, מתחיל ניגון. אחרי
אחרי השלוש התורסה, הגיע הזמן ללכת לעקוף. בכל שנה הרב היה יוצא לעקוף הראשונה, כפי שאמרתי קודם. אז הרב ירד מהבימה, והיו כאילו שקנו את הזכוס לפתוח את הארון ולהגיש לרב את הספר תורה שלו, את הספר תורה הקטן, והיו נותנים לרב את הספר תורה, וגם היו כמה וכמה מזקני אנש שגם הלכו עם, עם הכופה הזו. זה המוגרלי, בינה מגרדצקי, זה היה כבר בממן, וגם סבא שלי, הוא גם היה אחד מנושאי ספר תורה. אני מספר את זה כי בתור של מנטס היה לסבא שלי בעיות עם הירך, ירך, היה לו ניתוח. והייתה קצת סכנה מזה. אז חיפשו אחד מהנכדים שיעמדו אצל הסבא. הסבא שלי היה עומד אצל הרבי כשהיה הקופס בייס גימל דל היבוב, וגם הוא היה בקבוצה שכיבדו ללכת ביחד עם הרבי עם ספרי תורה. אז אני זכיתי לעמוד אצלו מקרוב ממש.